רדיו קול אחר 106 FM עונת הטיולים התחילה, הולכים על הקצה, כל אחד בשלו את הדרך מוצא. יש בן רגע כזה שבו עוצרים את הכל, עצמים עיניים, חלק אוחזים במכחול ויוצאים לטייל במישון של הנפש. רגע של עצמך, התעצמות הרגש. עולים ואז יורדים, ואז עולים, ואז נכון, יורדים אל האופק, אל עמק ססגון. תקרבלים עם הרוח, ובצל יושבים לנוח, שם לפעמים נכתבים השירים הכי טובים. קטן על הגב, שני בקבוקים של מים, שריות אוכל מאמש, יוצאים אל השמש, אל עוד יום חדש, עוד יום לא רגיל בארץ ישראל, באותו השפיל. הכנאי לוחש, תכף מדבר יהודה, מים שוטפים צרות, גם אם לא במודע. שמיים כחולים ועננים לבנים, שיר שיוצא עמוק מבפנים. תיק קטן על הגב, שני בקבוקים של מים, שריות של אוכל מאש, ויוצאים אל השמש, אל עוד יום חדש, עוד יום לא רגיל בארץ ישראל, באותו השביל. תיק קטן על הגב, שני בקבוקים של מים, שריות של אוכל מש, שוב יוצאים אל השמש, אל עוד יום חדש, עוד יום לא רגיל בארץ ישראל, באותו השביל.